כן, נתקדם. אוריאל. לא, לא, לפחות זה בסדר, אוקיי. אנחנו גם בטוחים שאתם לא באמת מתנהגים ברכב חברה שלכם ככה, אנחנו בטוחים. One, two, three, four. לוקח את האוטו, יורד אל הים, לוחץ על הגז, המנוע חם, פותח חלון, הרוח בשיער, מדרך כוכר לדרך עפר, יורד את הצוקר, רוח שערה, מרגיש כל כך חופשי כי זה רכב חברה, רכב חברה, מעניין לי את התחת אם נדלקת תלובה, רכב חברה, רכב חברה, מישהו פה רוצה להעביר דירה, לא מקפה את המראות ברחוב החיצר, חונת החפיק עושה עונת מעבר, עולה תנופה למרחה שממול, שומע צוחק בביטול, בערב יצא לבלות עם רוני, את צריכה שירותים, תעשי מרחוני, רכב חברה, אוכל פיתה בלי מפית, רכב חברה, נותן טרמפ ליגאל, כי הוא בשלילה, חוסר מהים בלי מכה, רכב חברה, נותנת לילת ברווח, רכב חברה, חונה לפי שמיעה, רכב חברה, מופיע פוספטים, רכב חברה, אם נגמר לי הדלק זכור לה, אם רכב זה עבר עבירה, תתקשר בזין שלי, רכב חברה, רכב חברה, אם קל לך בפנים אז תדליקי מדורה, רכב חברה, רכב חברה, רכב חברה, זה לא דיסטינקטיב לי, זה ממש זה פתיחה לנסוע בשכונה, נותן לבחורה לנהוג, רכב חברה, נותן לבחורה לנהוג, רכב חברה, נותן לבחורה לנהוג, רכב חברה, בנהגי חופשי. תודה רבה. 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 תודה רבה.